טוב, מה קורה חברים? כאן אביתר, ואתם בטח שואלים, רגע, מי זה היוטיובר הזה? אז זה אני. אמיתי, אח שלי זה לימור. ואני החלטתי לפתוח ערוץ בהשראתו של אמיתי, כמובן. לא שהוא אח גדול שלי, אבל החלטתי שככה אני רוצה. טוב, חברים, והיום בסרטון אנחנו הולכים לחוש על הפרי ונום. רגע, אביתר, איפה הוונום? אין לך אפילו פירות מיתי. אז אמיתי עכשיו הולך לפגוש אותי בקפה, ואני הולך להחליף איתי על פרי ונום, ואנחנו הולכים לחוש על הפרי הזה עד שנפיק את המשפט. והוא יעזור לנו. אני אעזור לך. אנחנו נלך לאנשים הכי חזקים בפי, ואנחנו נחוש עליהם. קדימה, בואו. הולך להיות קשה, ארוך, אבל אנחנו עושים את זה בשבילכם. הולך להיות ממש קשה. אמיתי, אני פה בטריידים. כנראה? וישבנו. אוקיי. תציע לי את הוונום פרוט. דקה, אני מציע. אוי. אני יכול להביא לך ספיידר. יש לי שלוש. וויט לאב, כן, לאב פרוט. ואני אביא לך גם פניקס. יש לי רק אחת. אוקיי, זהו, תשאר. אוקיי, יכול לך להוסיף לזה משהו גרוע. איזה גוסט פרוט? גוסט. בבילאגל. הלאה, אתם רואים? אני אפילו יצאתי עם זה בעודף, הוא אחלה גבר. לא, אמיתי! אני לא קפצתי. עוד פעם. תציע את מה שאני הצעתי, אתה תציע את מה שאתה הצעת. איפה גוסט? תשאר אותי ככה. גוסט. גוסט, בבקשה. טוב, גוסט. יש! יאללה. אני שם רדי. מוכנים? על הוונום! 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 על הוונום פרוט! הלאה. טוב, אז אני עכשיו הולך לאכול את הוונום פרוט, למרות שכזה לא... רק עכשיו קיבלתי, אבל זה מה שאנחנו הולכים לעשות. 3, 4, ו... ונום פרוט. הלאה. טוב, בוא נלך לקווסטים שלי ונראה כמה הפרס זה טוב באמת. אני מחכה רצח. אוקיי, בוא נתחיל. אומייגאד. וואלה, הוא פרי טוב, מודה. הוא גם משאיר פוזנט אחריו, שזה אהבתי. אני רק מחכה להרוג איתו את האיש הראשון שלי כדי לגלות מה יהיה המהלך הבא שלי, כי אנחנו בטוח נפתח אותו. 100 לבל לפחות יותר. ואז אנחנו נלך לאי הכי טוב במשחק בזכות אמיתי, ושם אנחנו נעלה אותו ללבל המקסימלי. אינסטינקט! הם ביקשו את זה. אורה. כן, אני אפילו רע. פאק כמה ג'יי. פרגמנט יש לך? לא בטוח, אבל זה לא הרבה. אמיתי, הוא הולך לכיוונך. תיזהר. טוב. לא. אמיתי. זה היה בטעות. אמיתי! זה היה בטעות. אני רוצה שתוריד לי עכשיו אחד לוואנש. סבבה. הוא לא וואנשוט, אני אעזור לך. כמה הוא? וואנשוט. וואנשוט חצי חיים. מהסוג השני של הוואנשוט. אאוצ'י. טוב, זה מספיק. אני אסיים אותו. הייתה אחרת נראה. היה! ונום? יא! עכשיו תדרוך על הרעל, הלוך חזור. אומייגאד. וואו, הוא חזק. אוקיי. עכשיו הגיע הזמן. עכשיו אנחנו הולכים לאי הכי חזק במשחק. אמיתי? מודיע. אני יורד. אנחנו בסקול. יאללה. יאללה, בוא נהרוג. זה שפה. תודה. היה. לא, תשתמש בדרגון, נו. סבבה, ואני אוכיל. הדרגון עושה וואן שוט לזה, כי הוא לא מצחיק.
אל תחלחל את הרום. נו, אמיתי, דרגון. נקה, זה עושה את האיסטרו. מה? לא, הוא הרג אותי. פאק, 1400 ומשהו באונטי. את השיער שלי. ואני חזרתי לראות כמו סיגמה. אוקיי, היה לה אמיתי, איפה הדרגון שלי? ישרוד. אמיתי קצת נתקע כי טלפון לא בדיוק יודע להחזיק בלוק. קדימה! אתה קונפו, מה? איך הוא מוריד לי כזה הרבה דמג'? אינסטינקט. אוקיי, אני פה. תשים אותו סוג של וואן שוט כזה. תלך למלאך אחר, זהו. תלך למלאך אחר וגם אותו תוריד לי. 3, אתה כמה לבלים. יו, אנחנו כל כך גובים למהלך הבא. איפה אתה, אמיתי? אני רואה לפי האש. כמה הוא וואן שוט? לא, חצי חיים. וואן שוט. לא, חצי חיים. טוב, לא, אני אוריד אותו כבר, תטפל באחרים. כפי שאתם רואים, אמיתי עוזר לי כי לעלות פרי זה לא כזה פשוט. מאוד לא פשוט. קדימה, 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 קדימה. היה! ובוא נסיים אותו. אני צריך לפחות 10 לבלים, קדימה. יואו, אנחנו קרובים למהלך הבא רצח. אמיתי איפה? כבר את המהלך הבא. נכון. מוכנים לראות את המהלך הבא? אומייגאד! וואו, אחי, זה מטורף. תחשבו שזה אפילו לא רבע מהטרנספורמיישן המטורף שלנו. תבדוק אם זה מוריד דמג'. בוא נראה אם זה מוריד דמג' באמת, נכון? זה שם כזה לגובה. לא, זה רק לגובה. אומייגאד, אבל זה מוריד. אוקיי, זה מוריד דמג'. בסוף זה מוריד דמג'. אבל אני מחכה כבר לפתור את המהלכים הבאים. יאללה, אמיתי, תמשיך להוריד לי. אתה עושה את זה לבד? לא, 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 בבקשה תעזור לי. רק עד למהלך הבא. יש. אל תחלחל את הרום. אני רן. יוס ונום. היפה. 700. אומייגאש. אני חלש רצח. זה לא מצחיק מה שאני חלש. לא, עמדד, אמיתי. תוריד לי מלאך אחר, אני אטפל פה. זה נראה פשוט מטורף. לא, תעזוב את אמיתי! הוא חג אותך רגע? כן. זה השפלה. אתה ב-C3 עם דרגון. עלה. טוב, כרגע אין לכם מה כל כך לצפות, אמיתי רק עוזר לי. אני אחזור לכם שיהיה משהו מעניין ויאללה ביי. טוב, אז בעצם הבוס חי, כי היה משהו מעניין. יאללה, לך לבוס. ויאללה, בוא נלך לבוס. אמיתי, אתה מחכה לנו שם כבר? כן. נתחיל להוריד לו. אנחנו באים איתנו. לפעמים פה מזדמן הסיביס. זה הסיביס שקשור לכוח החיים של הבוס. כשהבוס מגיע בעצם לחצי חיים, הסיביס מזדמן. לפעמים. אם יוצא לך ממנה את הווטר קי, הווטר קי זה מטורף. היה. אמיתי, אני צריך גם קצת להוריד לו. ואורה. אני פה אמיתי די מורידים פה שווה בשווה, אבל בתכלס הוא הרבה יותר. כן, תשארתי בפרנד ועבר חוץ. מיד? היי. אני לא רוצה לפרנד. השארתי. קדימה, ונופות. טוב,
אז היי, כאן העורך של אביתר. בעצם אמיתי ואביתר רצו לומר שאם הסרטון מגיע ל50 לייקים, הוא קונה פרמננט דרגון ופרמננט לייט ומחלק אותו לכם, הצופים. והולך להיות לייב בקרוב. וכן, זה מה שהוא אמר. הם פשוט אמרו את זה בסיבוך, אז החלטתי לקצר לכם. יאללה ביי.